הקהל איתי, ותמיד יהיה איתי, משהו שאין לכם, מה שאתה היית צריך לקנות בכסף, עמוד עם מיליון משתמשים רשומים, לא עובר 40 אלף בסופש, אחי. באמת? וואלה. זה מזל, מה היה לך 1,000 שקל לשים אתמול, של להביא איזה 100 אלף ככה בקטנה? אה? כי ראיתי, פתאום קפצתם, אבל התגובות נשארו אותו דבר. ומי זאת מיכל שהגיבה לכם 30 פעם אחד אחרי השני? זה מביך. באמת, מה אתה חובבן? מה אתה ביוטיוב ב-2014? איי, איי, איי. אני מציע שהפעם תגיד לבחור שלך שיגיב. אני מציע שיגיב. תצמיח לו חזרה שערות על הביצים ותגיד לו, אתה יודע מה? הפעם תגיב לשיר שלו, תוציא שיר תגובה. זה רק יעזור לכם, תאמין לי. רק יעזור לכם, למרות שאי אפשר להגיב לדבר כזה. אני אומר לך, כאילו הפאנץ' האחרון, זה יתגדל ויתקדש. אתה מבין? סורי כפרה. לך, תעשה את זה, תכניס את זה לתוך הכתבה. נו, העליתם כבר את הכתבה היום במאקו? אה? כי הסרטון פה כבר הוציא אתכם מטומטמים. אתה מבין? תנסה, תנסה להיות יותר אינטליגנט ממני, מתישהו בחיים שלך. אתה הרי רק גבר עם הביצים של הבוס שלך, ויש לך בוס על הראש, כפרה. זה מה שאתה, והוא משקפו פרקפה. ילד מטומטם שאכל מכות בבית ספר, ופתאום נהיה המנכ״ל של התעשייה, יאללה, בחיית רבק, מי אתם בכלל? מי אתם, יטיפש? יש לי יותר תנועה לפודקאסט ממה שיש לכם לשיר, אתה נורמלי? Go, go, Power Rangers! אז אני הריינג'ר האחוש שרמות השחור, כפרה. איי, הקוסית. אשכרה, מנהל שילד כפות מחיפה שולט עליו. לא ראיתי דברים כאלה. מנהל עלק. את מי אתה מנהל? איי, איי. ואני, תמיד גם יש להם קיפות. כאלה, הוא כמו הרב של החסידים. איך קוראים לו? רב הסלבריטיז. וואו. אתה סידרת לו את הרב הזה? כי הקיפה יושבת לך על הראש בדיוק כמו שלה יושבת על הרב הזה. קסטח. לייף. נו אופיר, צילמת בשביל אורון את הכל? רק שנדע, כי אתה חושב שאכפת לי, אתה חושב שאתה מאיים על מישהו. הספרייט זה כי אני באמת שמה, הזירו זה בשביל מי שצופה פה. כמה אני שנון. למה אתם לא מלמדים את אחד הטמבלים שלה? טוב, זה התפרק. עדיין אנשים לא יודעים שהתפרק הצמת שלכם, ואתם מושכים את זה סתם. כי יש הסכמים וחוזים ועניינים. כולם יודעים שהם לא מדברים, זה בסדר. אבל אתם יודעים מה? הם יודעים למכור את השקר יופי יופי. לימדתם אותם משהו משהו, באמת. באמת משהו משהו. רק שקרן יכול ללמד שקרנים איך לשקר. זה מטורף. בדיס יהיה את הסאונד של האח הגדול? לא, בדיס יש סאונדים רק של ראפ והיפופ עצבני, החושיני. ואת הקול הזה שזה מספיק, והפאנצ'ים של הקול הזה שזה עוד יותר מספיק. וזהו. אוי אוי אוי, נפתחו תיקים שם, נפתחו הרבה דברים. חכו. הפעם זה לא דיס של להצחיק אתכם, אתם יודעים, ביוטיוב. פעם זה דיס של בשביל לעצבן, החושיני. אני מבטיח לכם, מבטיח לכם, סבבה, הולך להיות כיף. או לייף כשמיצי, although I said too much. בוא נגיד ככה, אנחנו ניתן להם להופיע ימי עצמאות, ניתן להם להופיע ביום העצמאות כדי שזה, אבל ניתן להם להופיע עם ההרגשה הזאת של שלשול בבטן. אתם מכירים את ההרגשה הזאת? כי זה יוצא ביום שישי ב-10 בבוקר. אתם מבינים? זה מה שיהיה. ואוי, זה הולך לכאוב הרבה יותר. כי בוא, נשמה, אתה התעסקת, אתה יכול לקרוא לי משוגע, אתה יכול לקרוא לי הכל. אבל דבר אחד אני אזכיר לך, אני מעולם לא צריך את האנשים שאתה צריך בשביל להצליח בחיים שלי, הבנת? אז אתה את ההבטחות שלך, את ההקלטות שלך, כל הדברים יש. כל הדברים, סמרטוט קטן. מה שהבטחת בשם השותף שלך, מה שהבטחת בשם המנהל שלך, מה שהבטחת בשם כולם. אבל אתה אמור להיות המנהל, לא? עכשיו אנחנו נראה לך מה זה. מבטיח את הגאון, אני הכי גאון בארץ, הכי הכל טוב. אתה לא יכול להילחם עם בן אדם שאין לו מה להפסיד. מה הם יעשו, יאימו על הילדות שלי או משהו? אני אנחת אצלהם בבית. זה כזה פשוט. אני לא אחד מהתעשייה, אני לא איזה לפלף, איזה דוגמן ששר, אני לא כל הדברים האלה. יש לי מספיק חומר. תאמינו לי, מספיק חומר. זה למה אני יכול לא לחתום על דובשניה. אתם צריכים את הכסף, שזה אתם עושים את כל האטרף הזה.
אשכרה, אתם רק מוכיחים שאני צודק. באמת, שיר אחד, זה מה שמפריע לכם. שחר ניסה להגיע אליי הביתה, היה בא איתי מאשפז אותו, כפרה, זה היה כזה פשוט. ותוציא גם על זה מכתב. ואז אלון יוציא מכתב בחזרה, ויבוא יספר לך על איך הוא התקשר, הוא רוצה להגיע לרון הביתה, שיגיע. תן לי לנחש, כמו שהוא לא כותב, הוא גם לא יודע לתת מכות. אז אני אצטרך לתת. ואז חבל, לא חבל, באמת, נו. איי, איי. איי. בוא נראה, גם טמבל, שאתה הולך להוציא משהו ואתה מנסה לטעון שהבחור שלך כתב משהו, בוא תגיד לי מה הוא כתב. אנחנו נבחן, כן? כי יש סלנג וכתיבה, יש שפה מסוימת שמאופיינת לתקופה. תגידו, כמה ילדים בגיל 20 יודעים מה זה אבויה? כמה ילדים בגיל 20 יודעים מי זאת הבאבא לובה? אוקיי? באבא לובה. מי יודע מה זה באבא לובה? אתם יודעים מה זה באבא לובה? עברית קשה שפה. יודעים מה זה באבא לובה? לא, נכון? כי סביר להניח שמתי שבאבא לובה היה, שזה לובה מארץ נהדרת עונה אחד, היה עדכני ורלוונטי, הוא היה שאריות של שפיך. אוקיי? הוא עוד לא היה בתכנון להיות בן אדם, אז הוא בטח לא הכיר את זה, אתם מבינים? אתה צריך לדעת גם איזה טיעון להביא בבית משפט, דולביוב. אתה לא יכול לכתוב משהו שאתה לא מכיר. על אחת כמה וכמה, שהיה לי גם עד בתוך האולפן, שיודע שאתה ישבת וגללת בטלפון, וחיכית מתי שאני ורון בי נסיים לכתוב. זה כזה פשוט. אז לך תוציא עוד מכתב, הכל טוב, נסה להגן על התדמית שלך, כי זה חשוב, התדמית. אתה מוכר לאנשים שקרים, ואז יוצא למסיבות, מה אתה בא להם? שלום. פויה, בוקר טוב שחר, פויה, נשמה, בוא, כפרה, תעשה טובה. זה עד כמה הוא נואש בשביל להביא זכויות, זה עד כמה הוא נואש בשביל שיחשבו שהוא כתב משהו. בוא אחי, עשה טובה, ראפר אמיתי כותב את השיט שלו, סורי. לילה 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 לילה, עכשיו זה head on. כל הזמן אומר שלא אמור להיות לנו אכפת, אבל לא מאמנים מוציאים מוזיקה, זה לא רק בשביל עצומת לב. אמנים בישראל, ללא ספק, כן. וזה לא אמנים, חבר'ה, אתה צריך לקרוא, זה זמרים. אמנים זה לא אנשים שמחפשים את זה. נוגה ארז לא מחפש את היחוס שלך, תאמין לי. גם לא דניס לויד, והם מצליחים בחול הרבה יותר ממה שאנשים ששופכים בוכתות של כסף מצליחים. נו, איזה עוד פלצן. לא, גגה נכנסו לפה ללייב. הרי הם עוקבים אחוריי. הם צריכים לצלם כל דבר שאני עושה. נכון? הם לא מבינים עדיין שזה לא מזיז לי את הביצה. עם שיער, בלי שיער, זה לא מזיז לי. תבין את זה, תפאר. אף פעם לא הזזתם. או לייף. או, יום ראשון זה הראשון למאי. ולא חתמתי, אני גם לא יחתום אחי, ואתה לא תקבל, לא משנה מה תעשה, תשלח את ספיר, תשלח את החברה, תשלח את זה, אין שום בעיה, מי עושה בעיות? סתם מנהלים, אתה מכיר את צמד הזמרות האלה? יש צמד זמרות שיש להם מנהלים פה שחושבים שהם יכולים לאיים על רון נשר, אמא, עם ניירת. אחי, המנהל של סדריק לשעבר לא הצליח, והעורך דין הסטן שלו לא הצליח לאיים עליי עם ניירת. אתה רוצה לאיים עליי עם ניירת? באמת? אתה יודע מה אני עושה עם ניירת כפרה? ואתה יודע מה אני עושה עם זה? תראה. חכה, תראה את המילקי צ'אלנג' שיעלה לך מחר. אתה ממש תהנה ממנו, אני מבטיח לך. אל תדאג, אני פרומוים עושה על חשבונכם הפעם. אתה רואה? כל הדברים האלה חזרו לי לבית. אוקיי? אתה זוכר מה זה הדברים האלה? זוכר? איי, אתה יודע מה זה הסיטרה אחרא? אתה מפחד ממנו, נכון? בקסטח שלך שאתה משחק את הדתי, אתה משחק אותה. אז בשבילך, מיום שישי הבא אני הסיטרה אחרא, תזכור את זה. בסדר? בשבילך ספציפית. מבטיח לך, אני הולך ללמד אותך מזה בורא עולם. אני מבטיח לך שאני אלמד אותך מזה בורא עולם. נטו מהמלל שאני אדבר, אתה תתפלל כל כך חזק באותו יום שהוא בכלל יסלח לך ויכיר בקיומך, אחרי ששרלטת אותו ועבדת עליו וניחלת אותו במשך שנים. תחפושת זה לא מספיק, נשמה, תבין את זה. תחפושת זה לא מספיק. ותאמין לי, כולם ידעו, עכשיו אתה סוחף גופה, כפרה, שהאמן הכי חזק אצלך הוא כבר לא הכי חזק, תבין אחי שאתה פשוט מטרה נייחת בשבילי.
אוי, וזה כזה כיף יהיה. תחשוב מה עשיתי לכם, שהייתם בסי הצלחתי לפגוע בכם, אז אתה חושב עכשיו שאתה למטה אני לא אצליח לפגוע בכם? אתה חושב שבאמת היה שווה לזיין אותי, להבטיח הבטחות, אחרי זה להתנער ממני ולשחק אותה כאילו אני משוגע? אה? הרי אפילו לשלוח מונית שתביא אותי לגלגלץ לא היה לכם, היית צריך לדחוף לי 200 שקל כמו זונה לכיס. אתה זוכר את זה? ושושו, בלי שבנאל וסטטיק יראו. אבל ליאור וזה אני בספק שלא דאגתם. איי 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 איי, מה אתה עושה? תפגע בי בתעשייה פה? לא, אבל די. לא, אני כל כך תלוי בכם בשבע שנים האחרונות. בזכותכם הבאתי ילדים, בזכותכם אני מפרנס משפחה, זה הכל בזכותכם הרי. טמבל. הלייף. גוש מיצה, חכה לכתבת שעה שבוע הבא, חכה להרבה דברים, הרבה סודות יוצאים החוצה, נשם. עכשיו לך לעורך דין שלך, תנסה להתייעץ. בסדר? תרים לו כבר טלפון, הוא בטח צופה איתך בלייב הזה. הוא אומר, בוא נה, איזה גאון הוא, בן זונה, הוא לא אומר דברים שיכולים. כוסוך טוב, אבל עדיין הוא מצליח. יש קטטה. הנה, סדריק, אתם זוכרים את סדריק? או... אודו עשה טו מאץ'. איזה דוגמן. לא, הוא הדוגמן. הוא הדוגמן. מה קורה, תותח? תגיד לו שמה שלומך. מה שלומך? ברוך השם. אני דניאל דוד. אתה דוד. המספר שלך בתחום. אח שלי, קר. מה העניינים? בסדר, מה קורה כפרה? מה הולך? זהו, הייתי הרבה זמן. עכשיו הגיע הזמן לחזור לגן שלך. מה זה? זה רון. תגידי שלום לרון. מה קורה? תגידו שלום. מה אני? את רוצה לשחק עם הילדות שלו? כן. אני אקח אותך מתישהו? כן, תבואי, גן שושועים. מי מעצבן אותך עוד פעם עכשיו? אני באמין, על רבא. אחי, אתה מכיר את זה? אתה מכיר את זה? אתה יודע, אם חושבים שהשמש שופחת להם מהתחת, כשאתה שוקעת, פתאום הם נזכרים בך ובאים לנסות. אתה זוכר? כן. עברת את אותו דבר עם דברים דומים. אז זה מה שקורה עכשיו, פשוט השמש תמיד זורחת לי מהתחת. תבין, אני לא צריך להיות רלוונטי לפי קמפיינים, וזה מעצבן אנשים ספציפיים. ועכשיו אנחנו נלחמים כמו שצריך. אז עם שניים מהם, אני הולך להילחם מיידית שבוע הבא ביום שישי. אוי. אוי, סדריק, שאני אומר רק זמה. אני מחכה לזה. אוי, אתה יודע, בניסים בחיים אני לא מפספס. עכשיו, אני אומר לזה, יש שם עוד איזה בחורה שלא כותבת, לא מלחינה, כל מיני כאלה, שחושבת שהיא יכולה לעשות מערוף מאחורי הגב, וללכת לפגוע לי בזכויות היוצרים. ברגע שזה קורה, א', הוא נכנס לאותו שיר, וב', התחלתי בשלב ההוכחות, אחי. והם לאכול אותה בגדול, זה כאילו, וואו. אני מקווה שהם הוציאו את הכתבה במאקו היום. תראה, אני עוד אפילו גבר ומזהיר אותם היום שיוציאו את הכתבה במאקו, אחרי מה שהשמעתי פה בתחילת הלייב. כשאחד המנהלים של החברה שלהם נכנס. היי, דדים. הכל טוב. אתה יודע שיש... יש בלגן עם אקום והפרסי, כן? מתי לא יהיה בלגן עם אקום והפרסי? לא, כי אתה יודע שלפני 3 חודשים, הרי החוזה מולות נגמר, והוא כבר היה צריך לחתום, הוא היה צריך לחתום לי על החוזה מולות של השחרור לתמיד. הוא פשוט מעכב אותי ב3 חודשים יותר כבר, וכבר האלבום מוכן, האלבום היה צריך לצאת. למה? הוא כהן שיש לו קרדיט טוב מרים? לא. לא, פשוט סתם מתעכב, אתה יודע, סבבה. אבא שלו נפטר, אני מבין, מעכל. חיכינו עוד 1.5 חודש קדימה שיסיים כל הבעיות וכל העניינים הארגונים האלה, התחשבנו. אבל אחי, כבר די, זה מושך אותנו אחרי פסח ומושך אותנו עוד שבועיים אחרי, די, כמה אפשר? תב מעורך דין, ולמי אתה מחכה? מה אתה, די, תגיב לחמור הזה כמו שהוא היה מגיב לנו, שהיינו ילדים. לא, התקשרתי לאקום, אחי, עשיתי בלגן, כבר אין לי כוח לזה. אם זה לא יגיע, אם ללכת ולפתוח פה את כל מה שהקודקודים האלה עושים, ללכת לחשוף אותם, אנחנו בעידן האינטרנט והרשתות החברתיות, כבר אי אפשר ללכת לקחת איזה כתב. נכון.
הארון, כמו איזה שמן אחר שאנחנו מכירים, שהולכים לחשוף עליו את הכל עכשיו, שיבוא ויוציא עליך מה שאתה רוצה. לא, יש לנו פה, יש לנו רשת, לפודקאסט יש יותר צפיות מתוכניות פריים טיים בטלוויזיה. אני בשפה הטלוויזיה הזה, אני הולך להוציא הכל על כולם, כולל הכי סרטים אדומים של אנשים מסוימים. כולל דברים שאנשים יצטרכו לתת דין וחשבון, ועליי כלום לא יוכלו לעשות. אתה מבין? זה ההבדל. אני אציין את כולם, אחד אחד, שילכו להתאגד עכשיו ביחד, כל החרות האלה יקימו מגזורד של אנשים נוכלים ורמאים. כל בן אדם, אני יודע עליו את הסוד הכי אפל שלו בחיים. וברגע שישחקו איתי עוד יותר, זה יצא. תחכה תראה מי מתארחת אצלי בקליפ ולוחשת לי סוד באוזן. תחכה ותראה, כי זה אחד היותר גדולים בקליפ הזה. וכלב, גם אם תחתום עם השטן והוא ישלח לי מכתב התראה, לא יעצרו אותי מלהעלות את השיר הזה. נקודה. אתה יודע איך קראתי לשיר? איך קראתי לשיר? באמא שלך סדר, קראתי לשיר, אתה תבין את זה. בוס חו שילינג. שולף את הבנימינים. לא, זה לא כמון המסך הזה, אבל השיר נקרא בוס חו שילינג. סבבה, אז אני... מי שהיה בסביבו והכיר יבין, צודק. מאוד, השם בעצמו זה דיס על מישהו. על שניים. וואה, לזה אני מחכה. אחי, הולך להתקף, אחוז שילינג, אתה לא מבין בכלל. לזה אני מחכה. וכאילו אנשים שכחו, אני אלוף העם, הקהל שלי לא כפו אותי עליו. זה ההבדל, אף אחד לא כפה את רון אשר על אף אחד. אף אחד. פיתם תאמנים פח שלכם על כל המדינה, בקמפיינים קפואים, בהכל. אז מה אתה חושב, שעוד פעם לא יהיו בצד שלי? שאני אכנס עוד פעם לתגובות, תירס ובטל ונספור אותם? 23,000 תגובות. לא זוכר מתי שתיים עשה 23,000 תגובות. וכל התגובות טובות, כי יש עליהם לב שלי. אנשים פה צריכים... אני רוצה פה לדבר רגע שנייה לכל החבר'ה, אם כבר אני פה. אני רוצה להגיד לכם משהו, חבר'ה רון הוא מהחבר'ה פה, מהמקימים הראשונים, ואתם צריכים להבין משהו בזכותו, הרבה חבר'ה שאתם מכירים היום ב-A-List של ה-A-List במוזיקה הישראלית, הרבה בזכותו, אפשר להגיד קיימים, הרבה שירים בזכותו ששייכים להם, שייכים גם לו, ואני לא חושב ששום מנהל בעולם יכול להסתיר את זה, לא משנה גם אם לא אשימו לך את הקרדיט אחי במילים, כולם יודעים אחי. מי זה בכלל? בינינו, חר השיר, לא אכפת לי מהשיר. אכפת לי מהעובדה שאלוהים העניק לי את הכוח לא לחתום על החר הזה ולגרום לחמור הזה להתפתח. זה הכל. נכון, אתה לא חייב. אני לא צריך את השיר המחורבן הזה. יש לי קטלוג שכתבתי. תבין. אבל אני רוצה רגע להגיד מה שאני חושב, וצריך להגיד את זה לכל אומן פה, זה לא משנה למי. אתם עושים שיר עם אדון אשר, שהוא הכי מוכשר מבחינתי, אתם צריכים לקחת בחשבון ששום מנהל לא יכול להתערב לכם בזה. מה שאתה ורון סוגרים, זה ביניכם, אף מנהל לא יכול לקחת לכם את זה, נקודה, ואני חושב שזה ככה צריך להיות עם כל אומן שעובד איתך. זוהי דעתי, אחי. אף מנהל לא צריך להתערב מבחינה מוזיקלית במה שקורה. אם אתם רוצים לחתום על דברים מסוימים, זה החלטות שלכם, אף אחד אחר לא צריך להתערב לכם. ועצוב מאוד שהגענו לזה. ליפוקי טייק, טיפול לטייק, אנדה, אתה לא... תגיד שלום לחזי, הוא בא. עוד גם... גם שחררו את הגרסה איתי, הרי אתה יודע, השמעתי את זה בלייב שלי, אז העלו את זה ביוטיוב. אז מהתחלה שתלכו, אני מהעורך דין של שחר, זה על זה שחר. הבנתי. אין, אנשים לא חכמים בכלל מנהלים את העסק. אין להם... זה גם הולך. חיים שלי, אני לא שומע אותך, אין לי קליטה, אבל אני אקשר לך אחרי זה. יאללה. אוהב אותך, חבר'ה. ביי, שלי הדדי, ביי. ביי, שלי, ביי. רוצה ככה לעקוב. ומי שרושם פה, דובי גל זה חר השיר, זה הכי חר של שיר. דובי גל, אורות, דלה דלה, רומי אוהב, זה זבל של שירים, אחי. זה שירי כסף, אבל אני הראשון שיודע בהם, ואני כתבתי אותם. אני מודה שאני מתפרנס משירים חרה. סבבה? גם דובשניה. איך הם מתפוצצים כי הם מקום ראשון בגלגלץ על משהו שהם בעצמם לא עשו. זה מדהים כאילו. I wish.
מתי עולה השיר עם אתר? באלבום של אתר, אנחנו יום שני נקליט אותו. זה יעלה באלבום של אתר, אני מניח. אני לא יודע מתי עולה, אתם צריכים לדעת. כמה בסולם ריכטר, הרעידת אדמה? אני לא חושב שיש מדרג כזה עדיין. וואו, יש פה את אחד היוצרים האהובים עליי. מי, אני? לא, סתם, זה בטח לא אני. לא יודע מי נמצא פה. טליסמן? טליסמן, פה לטך. אוי, לטך. לטך, אתה לא יודע מה הולך לבוא, לטך. לטך, למה החברים שלך מהתעשייה כל פעם מתעסקים איתי, לטך. למה לטך? אחד המוכשרים, לטך מה? טליסמן, מי שלא יודע מי זה, טל בנון. מה רון בי אומר על זה שאתה לא חותם? רון קיבל מני הודעה אתמול שלאו דווקא מגיע לו, כן? אבל קיבל מני הודעה שאומרת, אם אתה תבחר צד בסיפור הזה, חבל לך על הזמן. כי הוא היה בתוך החדר הזה, והוא יודע טוב מאוד מי כתב ומי לא כתב. סבבה? זה כזה פשוט. הוא כאן בשקט. חיים שלי שיהיה פה בשקט, אוהב אותו. הערת אותי? איזה דניאל זאת? היא כפרה עלייך. ייצר קרנבל. וואה, מה שהולך לבוא שבוע הבא. הדקלום החדש שלכם. ויש אתגר בשיר, ויש הכל. מאיפה הכובע שלך? מזה מישוק שחור. ג'קי אזולה הייתה בלייב שלך לפני יומיים שדיברת עם מאיה. איזה מאיה? מי זאת מאיה? תזכירו לי, אני אפילו לא יודע איפה. אתם יודעים כמה סלבריטיז אני מה-A-list עוקבים אחריי? כאילו, אתם אפילו לא מבינים. מה עשית הפעם? הייתה כתבה עניינים? לא עשיתי כלום. חיים שלי אתה. ילד אהוב. מה? אני כל פעם נשרט מזה שאתה כבר זהו, אתה כבר אחי, אתה מתגייס. אני נשרט מזה שאתה עוד מעט. איזה להתגייס? יש לי עוד 3 שנתיים להתגייס. בסדר, אני אומר עוד מעט, אחי. בשבילי, אתה צריך להבין. מה איתך? איך אתה מרגיש? וואלה, ברוך השם. מה רציתי להגיד לך? אה? אח שלך היה בלייב, פרגן לך. מי? אח שלך. איזה אח, עודד? אחד מהם, אני לא יודע, יש לך אח ואחות? מה שלך? יש לי 6 אחים. אז אחד מהם היה. 6 אחים יש לי. אחד היה בלייב טוק ודיבר עליך. מו כתב? הוא פרגן לך הרבה. כן, זה עודד בטח. איך אתה מרגיש, רון? וואלה, בסדר, נשמה טובה שלי. מה איתך? בסדר, עכשיו הרבה בים, עושה, וגם עובד אצל אח שלי הגדול אפרופו זה, במטבעות וירטואלי, ביטקוין, כל ה... זה קריפטו. תראה אותך, כל הכבוד, תיכנס לזה כמה שיותר מוקדם. אתה ילד עם סך. כן, תיכנס לזה כמה שיותר, כן, זה ברור. זה העולם הבא, כאילו. זה הטיב, הביטקוין, כל זה. ראש על הכתפיים, בן צ'וק. יש לך ראש על הכתפיים, תנצל את זה. מאז שאתה ילד, אמרתי לך. ברור. רון, אתה שומע אמא שלי, אמא שלי ראתה מאחותי את הלייב. היא אמרה שוואו, כאילו, אתה מדבר כאילו וואו, על הישראל. אמא שלך כמה שהיא מקסימה ומתנדבת, ותמיד אני בא ואומר... אמא שלי, אתה שומע, עוד יש משהו מצחיק? עוד יש משהו מצחיק, אפרופו אמא שלי? נו. שלשום, אני יוצא, אני קם ב-2 בלילה, רוצה להכין סנדוויץ', אני רואה אותה ב-2 בלילה, יוצאת, אמא, לאן את הולכת? מישהו יתעלף עכשיו בשפיים, 2 בלילה. אני אומר, מה? היי, מה יש לך? זה מתי שמקפיצים יוצאים, אחי, זה לא צחוק. זהו, שכאילו מקפיצים אותה, אתה מקבל התראות, באמת אתה מקבל התראות כאילו כל הזמן. אתה מקבל התראות מלא. וזהו. תלמד מזה. אוהב אותך, רונצ'יק. אוהב אותך המון, נשמה שלי. ביי, רונצ'יק. ביי, יפה שלי, ביי. איזה ילד נסיך, אין דברים כאלה. אני לא, אתם יודעים, אני לא מדבר וזה, אני מכבד אותו ואת המשפחה שלו מאוד, כי זה משפחה, באמת, הייתי מת לתת פה את כל הסופרלטיבים לאמא שלו, אבל לא בא לי לחשוף את הפרטיות שלו. והוא ילד, אני זוכר פעם אחת שאורי חזר הם היו בכנס, הוא בן מאוד אוהב זוחלים, והם היו בכנס, ואורי חזר, ופגשתי את בן קובו מהלייב עם שלך, ואתה לא מבין, והוא אוהב הכבישים, והוא הראה לי ככה, כי אורי יש לו נחש וזה, זה כאילו היה להם סוג של תחום עניין, זוחלים וזה. וכל כך התלהבתי לשמוע את אורי מדבר ככה, כי לדעת שילד לא רק בלייבים שראיתי שתמיד הוא היה מקסים
וכאלה, היום הוא כבר גדול, אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים היה עולה ילד שכל הזמן מעלה הקבישים ומראה לי את הטרנטולות שלו ומראה לי את הדברים שיש לו בבית, איגואנות וכאלה, אז זה בן, הוא כבר גדול, אחד המקסימים באמת, איזה נשמה הילד הזה. מה אני אומר על ג'ורדן? אחלה מעליים יש לו. מתי הטיזר? אני מניח שיום ראשון הולך להיות לכם טיזר WWE רציני מאוד. אגו טראפ, זה קאבר. כן, בטח שזה קאבר. זה Stranger Things של ג'וינר לוקאס, זה לא קאבר, זה נקרא... טוב, סוג של קאבר. כי בהיפ-הופ זה, אתה יודע, אתה כותב בתים משלך בעניינים, אבל... באהבן, קובו, אוהב אותך יותר, נשמה שלי, אוהב אותך יותר. איזה ילד איכות. שואף שהילד שלי יצא בדיוק ככה. והוא בכיוון, אז אני מבסוט. ילד זהב, הילד הזה. צרף אותי, רון, אני הולכת להיות זמרת. אני תכף מסיים פה. מה קרה עם טליסמן? שום דבר, אני צריך לקרוא עם טליסמן. טליס הוציא שיר עם שרית חדד. לכו לפרגן לו. איזה נחש יש להורי? וואלה, פתאום אני חושב. אני יודע איך קוראים לזה. אני, נחש זה הדבר שאני הכי מפחד ממנו בעולם הזה. אני לא בדיוק התקרבתי, רואי רצה להביא אותו פעם אחת לפה לבית. אמרתי, אין בעיה, אני עובר לגור באילת לשבוע. לא, עוד לא נכנסתי לאתר של ניו-אר. איפה היה לי זמן היום? ראית אותי פעמיים, אחי, זה... כתבת לי משהו... אין לי פרטי כפר, אז אני לא יכול לקרוא פרטי כפר. סורי. אני לא אוהב דברים כמו דובי גל, גם אני לא כפרה, אני יותר אוהב שירים כמו, גם אני כפרה, אני לא סובל את דובי גל וכל הדברים, אני לא סובל, באמת שירים חרה. אבל זה שירים שהכניסו כסף, אחי. מה עם נורוז הוורס לא הוא כתב? אני מניח, לא נראה לי ש... זה נשמע כזה בית שמתאים לו עם הדיבור הזה, שומעת לב. נשמע בית שמתאים לצפון בון תל אביב וכזה שמדבר בצדיק שהיא ספק תת וסמך, כאילו. לא, עוד לא שמעתי את האלבום של שוחט, אני אשמע. אני לא מעוניין לעלות יותר אנשים, חבר'ה, זה פחות... טוב, יאללה, חבר'ה, סיימתי פה עם הקסטה ועם הסיכון לסטרייק, ואנחנו נעבור עכשיו לקיטקוט. אשכרה, ביטול בגרויות, ביטלו לכם בגרויות? זהו, אתם דור אבוד לגמרי. אם ביטלו לכם בגרויות, אין לכם אפילו למה זה. קיצר, אז יאללה, סיימתי פה לגלגל, בואו נלך לקיטקוט ונעשה ברדק. גגה, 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 תבואו גם לשם.